אנחנו בכל הסוכות אומרים שהקדוש ברוך הוא זכנו לשבת בסוכת אורו של לוויתן. מה זה האורו של לוויתן? אז זה קשור למה שאנחנו אומרים כל שבת. הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. על ירושלים היו, ויהיה בעזרת השם, ענני כבוד. כמו שהיה על המשכן, במדבר, ענן יומם ונוגה אש להבה הלילה, כך אומר הנביא, ופרס השם על כל מכון הר ציון ועל מקריה, ענן, יומן ונוגה, אש להבה לילה, כי על כל כבוד חופה. רואים את ענני הכבוד על ירושלים. זה סוכת שלום. וסוכת שלום הזאת, איך היא קשורה ללוויתן? אומר הקדוש ברוך הוא, בבריאת העולם, אדם הראשון חטא. והאור שהיה לו, או תאור כסלמה, התהפך לאור. לעתיד לבוא, האור הכי מגושם, הלוויתן, הוא מתהפך להיות אור, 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 אור. איזה יופי. ואם הוא, כל שכן אנחנו. מה עושים עם זה? הרבה הערת פנים. הרבה הערת פנים יש לרעל. הרבה הערת פנים של הקדוש ברוך הוא אלינו. וכמובן הרבה להחזיר לקדוש ברוך הוא. הערת פנים, שמחה, שמחה, שמחה. זה, בזה אנחנו מחזירים לקדוש ברוך הוא תודה. משל למה הדבר דומה? לאמא שנותנת לבן שלה לאכול. אם הוא אוכל בפנים חמוצות, גם היא מסכנה. אבל אם הבן אומר, אמא, איזה אוכל, תודה, תודה, אני כל כך שמח, זה מחיה אותה. אז זה בשר ודם. ומשל למה שקורה כלפי שמיים. כשאנחנו שמחים, מודים לקדוש ברוך הוא, איזה אור מתווסף בעליונים, איזה שפע יורד לתחתונים, איזה ברכה בעולם. חג שמח!